אז מה קורה חברים? כאן איסס ועוד סרטון חדש. אז היום הסרטון עומד להיות על סרטון אמונג אס רגיל. אז בעצם אני היום יעלה עוד סרטון של הסבר ממש חשוב, שאתם תדעו מה יהיה בהמשך הערוץ, ואני ממש מקווה שתאהבו את הסרטון הזה. הוא יצא ממש מצחיק. ממש אשמח שתתנו סאב ולייק ותפעילו את הפעמון. ויאללה, בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל בסרטון. אגב, פשוט מצאתי פה באג, אתם רואים שיש פה מישהו שקוראים לו 3 סימני שאלה, והוא ירוק. יש פה 2 ירוקים, ויש פה עוד ירוק. תראו, הצבעים האלה לא זהים, אז אני לא יודע אם לקרוא לזה האקר או לא. תכתבו לי בתגובות אם אתם יודעים מה זה, למה יש קוראים לו 3 סימני שאלה, ולמה הוא ירוק. זה ממש, מה זה? וגם שכחתי להגיד לכם שבקרוב יעלה מיינקראפט בערוץ, כי יהיה לי עוד מיינקראפט, ואני אעלה סרטונים עם OP Games. אם אתם לא מכירים אותה, תירשמו לערוץ שלה, הקישור בתיאור של הסרטון. ערוץ ממש טוב. סגול עושה טראש. סגול. עכשיו הוא בא לרצוח אותי, נכון? סגול, תראו, גם לא עשו את המשימה. גם הוא נעל את הסטורג', אני בשוק מהסגול, תראו מה הסגול עשה. הוא בא לעשות ממש רחב את האמרזנסי. פרפל נו פייק טראש. אני לא יודע אם הוא עושה פייק טראש או פשוט הוויז'ואל טסקוף. כן, פרפל. $99% it's פרפל. או אני לא יודע, אז מה עובר על הסגול פה? מה, נדבר פה בשפה מוזרה, ניק ניי, בטח בפח הרבש כבר. ממש מוזר. כאילו, כן, הנה, הצביעו לי, וגם החום והסגול הצביעו לי. כן, אמרתי לכם שאני יודע מי האימפוסטר או לא. אוקיי, סבבה. זה טריק נגיד. ראיתי אתה עושה פייק טראש פשוט, אז זה לא נראה לי, איך נראה לי שסומכים עליי פשוט. ממש, מה שיעשה זה, פשוט עמוד כאן, זה 7 שניות, ולא עשה עם זה כלום. פשוט עמד במקום ולא ראיתי את הטראש שנפתח. אז פשוט הוא הרגיש לי ממש סס. אוקיי, גופה. בוא נראה איפה היא. אני לא יודע מה עובר פה על הצ'אט, פשוט מדבר פה בשפה מוזרה. אני לא יודע מה עובר עליהם פה, לא יודע, תראו, מה הוא רוצה ממני? אני לא מבין את זה. אני פשוט עשיתי ווט, לא ווט, סקיפ. הצביעו 2 ללבן. והלבן הצביע לי. אני אומר לכם, אני נכנסתי לשרת ממש מוזר, כאילו, לא יודע מה יש להם. אוי, יש רע. אני חושב שהמשחק חזק מדי. מה, כאילו, אין עוד מישהו שעבר? אנשים מפגרים, אני בשביל. טוב, תעשה כבר את זה! אומייגאד!
על השנייה האחרונה וכולם היו יודעים לזה. היה כאן, כתוב שנייה האחרונה. וואו, אני פשוט בשוק. אם אתם יכולים לראות בעריכה עכשיו, אני איך מראה את זה. אתם יכולים לראות היה כתוב שם שנייה אחת, ובאמת היה כחול על זה. אז זה אומר ששלמנו את זה, ובסוף מישהו עשה אמרג'נסי. אבל בוא נגיד, הצלנו, כי אם אולי יעשה אמרג'נסי, אם אנחנו לא היינו עושים את זה, אז תכלס המשחק שלנו היה אבוד, ממש אבוד. כמובן. אני אכתוב את זה דווקא. מה, אני לא יודע למי הם מצביעים, הם כותבים פה XD, הם עושים פה סקיפ, הם לא עושים פה סקיפ? just skip. יפניה זה אומר סקיפ. הכחול מצביע לי, הכחול מצביע לא, והכתוב אומר, איזה סט מוזר, איזה מוזר הוא, באמת. לא יודע, יש פה סאסים. אוקסיג'ן של מה? בינתיים אני אלך פה לאוקסיג'ן, לא יודע מה... אני לא מבין למה אנשים לא הולכים לצד השני, אני לא מבין. תלחוץ על הכתום, כשהכתום לא סס. אני הולך, אני לא יכול אוקיי. אולי גופה? מקרה. לא. בינתיים אין פה כל כך ססים. כחול עשה פנייה מוזרה. כאילו פתאום שזה לא יודע, כחול, כאילו סיין סס. וגם שחור, גם השחור, אבל הוא... לא יודע, אתם מבינים עם איזה שרת אני נמצא? אני נמצא בשרת מוזר ממש. דקה, יש לי פה את הסיימון. אוקיי. אני לא מאמין. זה. תעשו את זה. העליתי מן. פאק. אוי, אני לא נראה לי אנחנו בחיים לא נספיק את זה. תראו, עשו את זה האימפוסטר יצא חכם. אדום, אתה לא עושה את זה. תעשו כבר את השני! כן, אמרתי לכם. אני ידעתי שזה סיין. אני פשוט ידעתי את זה. אני לא יודע איך ידעתי את זה, אבל הייתה לי תחושה שזה הוא. What the fuck, פשוט נכנסתי פה לשרת עם מלא אנשים של קרובי יום הולדת. מה זה החרא הזה? What the fuck. אני עדיין לא מבין מה הולך כאן. למה כולם פה לובשים כובעי יום הולדת? אפילו מי שנכנס לרגע לבש כובע יום הולדת. אני מת. זה השרתים האלה שאני נכנס אליהם. יש נכנס היום לשרתים הזויים. הנה עוד מישהו נכנס. יאללה, בוא נקווה שישים את הכובע. הנה עוד פעם עם כובעי יום הולדת. יש מלא אנשים. יש לנו פוסטר. רואים פה את זה של הכובעי יום הולדת. שאתם רואים, כל השרת, אני בכלל... זה לא ערוך, זה לא מתוכנן. איך ערוך? אלוהים ישמור. זה לא מתוכנן. נכנסתי אחר לשרת אונליין. אם הייתי יכול לצלם את זה, הייתי עושה את זה. אבל פשוט ממש מוזר. אוקיי, הוא לא לבש את הכובע, מגיע לו למות. מגיע לו למות, כי הוא לא לבש את הכובע. זה מה שקורה לאנשים שלא לובשים כובע. וזה החוקים. מי שאחר לא לבש כובע, אני הורג אותו. לא נהרוג אותו. חכה לו. אוקיי.
אוקיי. ניסס. אוקיי. נראה לי שחושבים שאני ניסס, כי אני כותב אין ניסס ואז אוקיי, אבל הוא כאילו, בגלל שהוא כבר ענה את זה. סקיפ. עשיתי כבר סקיפ. אוקיי, אני לא יודע. אוקיי, הצהוב הצביע לי. איפה את האדום? וואי, מוזר. כי... לא יודע, לא אמרתי כלום על האדום, אף אחד לא אמר כלום על האדום, פשוט הצביעו עליו. בוא נעשה את זה. פשוט נלך. יהיו מלא, אתם לא מבינים באיזה פחד אני. דארק גרין. אוקיי. אני אכתוב אוקיי. וואי אגן. איזה שרתים. וואי ווואי אגן. דקה, מי אמר את זה? אוקיי. דן דודיס אגן. מה, כאילו עשו לו את זה רם קודם שהוא אומר לו אל תעשו את זה שוב? וואו, אשכרה, אני פשוט רצחתי שם מישהו ועדיין לא שמו לב שזה אני, לא יכולים. Please vote. אמרתי נשארה רבע דקה, שאם הוא לא מצביע אז הוא, לא יודע. אם צריכים לדעת שהוא אימפוסטר, כי אם יודעים שהוא האימפוסטר אז... אם יודעים שהוא האימפוסטר אז כנראה בי לא יחשדו, כי אני הייתי שם ואני רציתי לעשות את הלייטס, אז... דרך כלל אתם שומעים פה רעשי רקע, אני יודעת שאתם שומעים פה כאלה מין רעשי רקע כאלה, ממש מציקים. זה בקרוב יסתדר, כי יהיה לי מיקרופון יותר טוב מזה. כי זה מיקרופון של אוזניות, פשוט אני צריך מיקרופון. פאק. לא, אוי, סגרתי את עצמי, איזה מפגר. לא, 7, שתהיה לי כבר רחב. פאק! מה זה? וואלה. זה לא רואה פרנסטרנט. זה פה לחשד. בלי חשד בכלל. בוא נסגור את הקפיטריה, שרק אני אהיה בקפיטריה. אוי, איזה מזל שהוא לא היה חשב. איזה מזל ענקי. נראה לי גם אותו לרצוח. אין. ממי הייתי? עם אורנג'. בלו. I vote. אוי פאק. בלו. כי אני הייתי עם הכתום. איפה אתה?
יכול להצביע לי? חייב לרצוח עוד מישהו אחד, אני סוגר את ה... איי. יאללה, אני חייב להרוג מישהו אחד פה בהתחלה. 15, צוחקים עליי? קפיטריה, מדווי, לא... אני לא מסגר את כל החדרים. יאללה, להרוג. אופס, החליקה לי האצבע. אז זה היה סרטון חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם. אנחנו נפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.